אהלן חברים, אני פותח כאן את המבחן בספסל האחורי של אחת המכוניות הכי יקרות שהבאתי אי פעם למבחן. אל תשאלו כמה היא עולה, משום שכמו שאומר המשפט המפורסם, אם אתה שואל כמה זה עולה, סימן שהמוצר הזה לא מיועד בשבילך. אבל אם בכל זאת שאלתם, 1,300,000 שקלים לפני תוספות. אפילו אני באופן אישי חשבתי לפתוח הזמנה למכונית אחת כזאת. אבל לצערי הרב, בחודש שעבר התרסקתי כלכלית, באתי לצאת עם הרכב שלי מהחניון של יונדאי במגדל יונדאי בתל אביב, וחויבתי על 200 שקלים על חנייה. לשמחתי הרבה, הם באו לקראתי בפריסת תשלומים, שילמתי 40 שקלים מקדמה, 36 תשלומים של 3 שקלים, ויתרה בסוף התקופה. כך שהרכישה של הרכב הזה כרגע נדחית. אל תצחקו, ה-200 שקלים האלה היו מכסים כאן כמעט מחצית מאגרת הרישוי. אמנם דובר במכונית יקרה, אבל אגרת הרישוי שלה עומדת על 530 שקלים בלבד לשנה, כמו כל רכב חשמלי. אז לפחות בינתיים תנו לי ליהנות כאן מהמרחב העצום, בסיס גלגלים של 321 סנטימטרים, זה פשוט מרווח ענק, מקביל פחות או יותר לגרסת הלונג של ה-S-Class, וכמובן, מושבי אור אמיתיים מאוד מפנקים, זה יותר נכון קורסאות אור. יש לי כאן גם כיוונון חשמלי אחורי למושבים, חימום ועברור של המושבים, מערכת שמע יוקרתית של בורמייסטר, בקרת אקלים עם 4 אזורים, ותראו איזה משהו יפה. אם אני מעלה את הטמפרטורה בצד שלי בקרת האקלים, אם נסתכל על תאורת האווירה שאני מחמם את האוטו, אז תאורת האווירה אופ, הופכת להיות בצבע אדום, זאת אומרת אני מחמם את הנוסעים. אם אני מקרר, הוא עושה לי פס כזה רץ בכחול, קיררתי. בקיצור, תחושה של ליגת העל. כמו שאמרתי, ספינת דגל חשמלית חדשה למרצדס, המתחרות שלה זה טסלה מודל S שמתעכבת ועדיין לא הגיעה לארץ, ובעתיד היותר רחוק גם לוסיד אר. אגב, מה זה המונח הזה בכלל ספינת דגל? הרי אם נלך רגע לעולם של הספנות, אוניות וספינות, אז הרי כל אונייה היא נושאת דגל של איזו מדינה מתוך הרישוי שהיא מחויבת לעבור בכל מדינה. אז הלכתי וחקרתי קצת את הנושא, וכדי להיקרא ספינת דגל גם בעולם הספנות, זה אומר שבכל צי של אוניות הספינה הכי גדולה והכי חדישה מקבלת את התואר ספינת דגל, וזה גם המקרה של המכונית הזאת. אז אחד הדברים שהכי מיוחדים במכונית הזאת, מעבר לכל העיצוב היפהפה הזה, זה שמדובר במכונית הכי אווירודינמית היום בעולם בייצור סדרתי. מקדם גרר של 0.2 בלבד, זה אומר שהיא שברה את השיא של טסלה מודל S שהוא 0.28. יש לנו פה איזה שיפור קליל, אבל התואר שייך למכונית הזאת. אז מה זה אומר מקדם גרר? למה זה תורם לנו במציאות? ליעילות אנרגטית. כולם היום מסתכלים במכוניות חשמליות על טווח נסיעה גדול, והמכונית הזאת, חברים, מבטיחה לנו את טווח הנסיעה, רשמי לפחות, הכי גדול היום במכוניות חשמליות בישראל. אם נסתכל רגע סתם בפרסומים של חשמליות, באה ג'ילי ואמרה, אני מסוגלת לנסוע מרמת הגולן לאילת בלי טעינה בדרך, באו סקייוויל, אמרו, אנחנו נוסעים מהחרמון לאילת בלי לעצור לטעינה בדרך. באה EQS, אמנם עזבה את הצפון בצד, אבל אמרה, אני אקח אתכם מהבית שלכם ברמת השרון או בצפון תל אביב, עד אילת ובחזרה, בלי לעצור לטעינה אפילו. חובת ביותר. אם תרצו, עד 700 קילומטר טווח נסיעה בגרסת ה-450, שזאת גרסת הכניסה של הדגם, או עד 627 קילומטרים, בגרסת ה-580, הבחירה שנבחנת. אז מעבר לכל העיצוב המיוחד והיפהפה הזה, יש לנו כאן כמובן בחזית את שפת העיצוב, ה-EQ, שמאפיינת את דגמי החשמליות של מרצדס. אנחנו רואים מעבר ללוגו של הכוכב, את כל הכוכבים האלה שמאתרים לנו כאן את כל הגריל האטום, שמסתיר מאחוריו גם חיישנים ומצלמות ורדארים. יחידות תאורה ראשיות מסוג דיגיטל לייט. כל פנס כאן זה תאורת לד, הוא מורכב מ1,300,000 פיקסלים, שנותנים לנו תאורה רחבה וחזקה בשעות הלילה, ועדיין מבלי לסנווה רכב שמגיע ממול. אני לא רוצה אפילו לחשוב כמה עולה פנס כזה אם שוברים אותו, אבל אין ספק שיש לנו כאן תאורת קצה. כמו בדגם ב-EQC, וכמו שהתחלנו לראות בדגמים חשמליים אחרים, גם את הדגם הזה לא ניתן לפתוח את מכסה המנוע שלו, אין סיבה ברכב חשמלי, תצטרכו למלות מים בשפריצרים, אז בואו נראה איפה פותחים את זה. בשביל זה אני צריך לפתוח את האוטו. אגב, ברגע שפותחים את הרכב, יש לנו פה את הידיות פתיחה דלתות שנשלפות, ויש לי כאן את הדבר
הזה שנפתח ככה, ולמעשה מכאן ממלאים מים לשפריצרים של המכונית. חביב בהחלט. חישוקי גלגלים 21 אינץ' קלים כסטנדרט בכל רמות הגימור, כמובן עם מראה אווירודינמי, כמה שפחות להתנגד לזרימה של האוויר. המכונית הזאת היא מכונית ענקית, היא כמו ה-S-Class בגרסת הלונג ריינג' שלה, 5.21 מטר לאורך, 1.92 מטר לרוחב, ואפילו יחסית גבוהה, 1.51 מטר, זה לא מעט בשביל מכונית סלון. גג זכוכית פנורמי עם פתיחה חשמלית ווילון חשמלי מגיע בכל רמות הגימור. כמובן, כניסה והנעה בלי מפתח, קיפול מאוד חשמלי, לא נדבר על הדברים האלה. שמגיעים לחלק האחורי של המכונית, גם כאן תאורת לד מלאה. קוסט טו קוסט מה שנקרא, מצלמות 360 מעלות, חיישני חנייה היקפיים, מערכת לסיוע בחנייה אוטומטית במקביל ובניצב, וכמובן גם פתיחה חכמה של דלת המטען, שזה הולך בביתה, שזה, הנה עכשיו דווקא עבד לי, ותראו מה זה הדבר הזה, 610 ליטר נפח תא מטען, זה פשוט עצום, זה פשוט מדהים. אין לנו כאן אגב גלגל רזרבי, במקום זה יש לנו אותה אחסון תחתון לקבל של הטעינה ולערכה לתיקון פנצ'רים, אבל אם נסתכל רגע על האוטו מהצד, שדלת המיטה פתוחה, אתם קולטים? זה לא מרכב סדן רגיל, זה מרכב אצ'בק מוערך ומאוד מאוד שימושי, מרשים מאוד. קטן, אם כבר דיברתי על הפתיחה בענף רגל, אני לא מבין מה אנשים עדיין מתרגשים מהגימיק הזה. לאבא שלי היה את זה עוד בשנות ה-70 ברכב שלו, בואו נזכר בקטע נוסטלגי, אפילו צילמנו אותו אז בווידאו. כשמתיישבים בתוך תא הנוסעים, קשה לתאר את זה במילים, אבל תראו איזה מופע טכנולוגי נפרס פה, לא רק מול פני הנהג, אלא גם מול הנוסע שיושב לצידו. כל המסכים האלה, זה מגיע כבר מרמת הגימור הבסיסית, מסך לוח שעונים דיגיטלי 12.3 אינץ', ניתן להתאמה אישית, דובר עברית כמובן. בגרסאות ה-EQS 450 הבסיסיות תקבלו כאן, לא תקבלו את כל המופע הזה, אלא תקבלו כאן מולטימדיה עם 12.3 אינץ' ובלי זה, גם כל הממשק הזה עובר לכאן. בגרסה הזאת ה-EQS 450, מסך מולטימדיה 17.7 אינץ' מדהים. באמצע, גם אם נבחר לדוגמה סתם ככה נלך לניווט, תסתכלו מה קורה פה, איזה גודל זה נפרס לי, פשוט מטורף. כמובן הוא תומך אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, עוד מסך 12.3 אינץ' שברגע שמישהו מתיישב פה אז הוא הופך להיות פעיל, למעשה הוא משקף את כל המסך האמצעי הזה, מעביר אותו לכאן, הנוסע ליד הנהג יכול לשלוט כאן על המולטימדיה, על בקרת האקלים, על כל התאורת אווירה הזאת שמתחלפת במלא צבעים ועוד. בנוסף, קורסאות אור מאוד מאוד מפנקות, כמו שאמרתי, זה אור אמיתי. המושבים האלה הם לא רק מתכווננים חשמלית, ועם זיכרונות, ועם חימום, ועם עברור, אלא שימו לב, יש לנו כאן פונקציה גם של חימום, שכוללת גם חימום הגה, גם חימום של משענת היד המרכזית, וגם חימום אפילו של משענות היד בדלתות. זה פשוט מטורף. אני לא אעבור כאן על כל רשימת האבזור, כי היא פשוט מאוד ארוכה. כמובן, יש לנו 8 שקעי USB שמפוזרים בתא הנוסעים. גימור של עץ אמיתי, אבל מה שכן, גם יש לי פה גם תא נוסעים מקורר וענק מלמטה, גם בפנים יש לנו צמד יציאות של USB Type-C, אבל בואו נסתכל רגע על הגג. יש לנו כאן גג זכוכית פנורמי שנפתח חשמלי עם וילון חשמלי. האמת, כל הגימיקים האלה הם לא תמיד עובדים חלק גם עכשיו. יש אפשרות לחליק ולפתוח את הגג, אבל יש אפשרות גם בתנועת יד. תצטרכו להתאמן על תנועות היד. לדוגמה, דווקא עבד. אם אני רוצה לעצור, אני פשוט עושה לו ככה. זה עצר. אם אני רוצה לסגור, היוש. וואלה, סוגר. הפעם זה תפס. חביב בהחלט. תלונות. הדגם הזה מוצא בחול עם אפשרות לפתוח דלתות אוטומטיות. זאת אומרת שגם בענף יד או גם בפתיחה, אם נסתכל על הדלת שלי, אם הייתי לוחץ כפתור, כל הדלת פשוט נפתחת ככה אוטומטית, ובלחיצת כפתור היא גם נסגרת. חבל שזה לא מגיע לארץ. דבר נוסף, אי אפשר לא לדבר על זה, משבר השבבים שכבר מלווה אותנו יותר משנה ולצערנו ילווה אותנו עוד תקופה ארוכה,
גורם גם פה לפאק רציני ברכב הזה. מי שמזמין היום את ה-EQS לא מקבל אותו עם כל המופע הזה, משום שאין שבבים בעולם, ומרצדס היום מספקת את הרכבים האלה עם מסכים קטנים יותר, ופה יש לנו פה איזה קצת פגיעה באווירה המאוד מאוד יוקרתית וטכנולוגית הזאת שיש לנו בתא הנוסעים. רשימת האבזור כאן, הבטיחותי, מכילה את כל המערכות שפופולריות היום בשוק. מדובר במכונית גם בטיחותית מאוד מאוד. טוב, אז בינתיים אני עברתי כאן למושב ליד הנוסע, אז כמו שאמרתי, ניתן כמובן לשלוט כאן גם על המולטימדיה והכל, אבל בואו נראה פה עוד משהו נחמד. אז יש לנו בסעיף הגימיקים גם נוחות. תראו איזה רשימה של אופציות לעיסוי יש לנו גם לנהג וגם למי שנוסע לידו. תראו עיסוי גלי, גלי עומק, עיסוי עומק, קרית וורקאוט. מה זה אומר? בואו נראה, אני לוחץ על זה, מפעיל, דחף את הישבן כנגד הנקודה במושב. וואה. טוב, אל תספרו פה כמובן לאיזה מסאז' שוודי או תאילנדי, אבל זה גימיק בהחלט חביב. דבר נוסף, יש לנו כאן, מדובר במכונית מאוד מאוד שקטה, אם ניכנס להגדרות, יש לנו כאן גם בהגדרות רכב סאונד אקספיריאנס, אנחנו יכולים לבחור כאן בין שני סוגים של צלילים וירטואליים שנוספים לנו לנסיעה, אחד בסגנון V8, השני משהו לא מזוהה, אני פחות מתחבר לכל הזה, אני מעדיף כבר, אם כבר מכונית חשמלית שיהיה שקט ולא צליל מדומה, אבל מי שרוצה, תראו אפילו מה אומר לנו, כל נסיעה הופכת לחוויה אקוסטית, הרכב שלך מברך אותך, צליל המנוע בחלל הפנימי מלווה את המסע שלך, אתה שומע מתי הרכב מחדש וכו'. קיצור, די קשקוש, אבל באמת אם אני רוצה להתלונן משהו על המולטימדיה הזאת, אז מרצדס צריכים האמת ללמוד משהו פה מטסלה. תסתכלו מה טסלה עושה עם המולטימדיות שלהם. שים מובנה ועל הדרך כבר שמים לנו אפליקציה של יוטיוב ונטפליקס ומשחקים וכאלה. מה הבעיה להוסיף את זה? אני יודע שזה בסך הכל גימיקים שלא כולם באמת צריכים את זה ברכב, אבל תראו איך טסלה סוחפת את הלקוחות שלה עם השטויות האלה. יש לכם פה מערכת טכנולוגית שמסוגלת לעשות הכל. הגיע הזמן לשדרג אותה גם בתחום. אז אני פותח את הנסיעה בפול חשמל. יש לנו פה אפילו צליל מנוע וירטואלי למי שמחפש קצת איזו תחושה של רכב קצת ספורטיבי. אני באופן אישי הייתי מעדיף אותו על שקט לחלוטין, אני לא מת על הצלילים האלה הווירטואליים. כמו שאמרתי, ה-EQS משווק היום בארץ בשני דגמים לבחירה. גרסת ה-EQS 450 זאת גרסת הכניסה, מצוידת במנוע חשמלי אחד והנאה אחורית, מפיק 333 כוחות סוס ומספק לנו טווח נסיעה מדהים, לפחות לפי נתוני יצרן, של 700 קילומטר בין טעינות. הגרסה שנבחנת כאן זו ה-EQS 580, החזקה יותר, מצוידת בצמד מנועים חשמליים, אחד בחזית, אחד מאחור, מספקים לנו הנאה כפולה, מה שנקרא במרצדס פורמטיק. ההספק כאן הוא 523 כוחות סוס והמומנט הוא פשוט מדהים, 85.5 כגם. זה אוטו שאתם רק מלטפים לו טיפה את הדוושה של התאוצה והוא פשוט טס, וזה לא להאמין, רק כדי למחיש עד כמה הוא טס. זאת המכונית הכי כבדה שאי פעם הבאתי אותה למבחן, שהיא בגדר מכוניות פרטיות, עם משקל של קצת יותר משלוש טון לפני נוסעים. ותחשבו שהאוטו הזה מאיץ מעמידה ל-100 קמ"ש ב-4.3 שניות, זה נתון פשוט היסטרי לאוטו כזה. כמובן שכל זה נעשה בנוחות וברכות ובשקט. אחת הסיבות לנוחות הנסיעה המושלמת זה ציוד של הרכב הזה במתלי אוויר כסטנדרט, בשתי רמות הגימור אגב. המהירות המרבית בשני הדגמים עומדת על 210 קילומטר. קצת קשה, אני לא מגיע לנתוני היצרן בכל מה שקשור לטווח נסיעה, אבל תחת רגל שהיא כבדה יחסית במבחן, ולפי הצריכת של החשמל, לפי המחשב שהוא מראה לי, זה עדיין מראה שאני בקצב של, אפשר להגיע כאן מעל 500 קילומטר די בקלות טווח נסיעה, לפני שנכנסים לטעינה, מה שאומר מהמרכז לאילת בקלילות, בלי לחשוב אפילו בטעות לעצור באמצע לטעינה של הרכב. דבר נוסף, כמה שהמכונית הזאת היא ארוכה וענקית, יש לה כאן היגוי אחורי, וזה אומר שהמכונית הזאת מתנהגת כאילו היא מכונית האצ'בק קטנה.
קוטר הסיבוב שלה הוא פחות או יותר מקביל לקוטר של מרצדס A-קלאס. תעשו איתה פרסה בקלילות, בתנועה עירונית צפופה, זאת מרגישה מכונית קלילה ודי קלה לנהיגה. תוסיפו על זה את כל החיישנים, מצלמות 360 מעלות ומערכת סיוע בחנייה אוטומטית במקביל ובניצב, וקיבלתם כאן מכונית מאוד קלה לנהיגה. מרצדס EQS מדגימה לנו היטב כיצד יראו מכוניות הפאר העתידיות. הן יהיו כמובן חשמליות וידידותיות לסביבה, יהיו מרווחות להפליא עם רשימת אבזור שלא נגמרת, מנועים שמפיקים ביצועים מושלמים לצד טווח נסיעה מרשים, וכל זה כמובן ארוז בפתיחות מושלמת. מחיר ה-EQS בגרסה הזאת שנבחרת כאן עומד על כ-1.3 מיליון שקל, אבל מי שיבחר בגרסת ה-450 שמצוידת בהנאה אחורית במקום כפולה, עם ביצועים קצת פחות ספורטיביים ועדיין נראית אותו דבר ומאובזרת כמעט באותה מידה, ייהנה מתג מחיר נמוך משמעותית שמתחיל ב-890 אלף שקלים. מי קונה מכוניות כאלה בארץ? אז תתפלו, מתחילת השנה עלו כאן לכביש לא פחות מ-30 מדגמי ה-EQS, מתוך סך הכל 50 הזמנות שנפתחו עד כל הדגם. בשורה התחתונה, מי שיש לו את היכולת הכלכלית, מוזמן בהחלט ליהנות מיצירת המופת הזאת.